שלום ברדוגו, מברך. שבוע טוב וילנסקי. תראה, ראש ממשלה שנמנע בהצבעה מנוע בעיניי לשמש כראש ממשלה. מה, הוא לא קיים בכלל? יאיר לפיד הוכיח... יש אופציה בדמוקרטיה, בעד, נגד ונמנע? הימנעות ב... הימנעות בממשלה היא המפלט של שר חלש על אחת כמה וכמה כשזה מדובר בראש ממשלה. מנהיג צריך לקבוע עמדה, אם אין לך עמדה אין לך מעמד. עכשיו תראה, הממשלה הזו היא ממשלה היסטורית, אבל שאלתי אם אתה מברך על הקמת הוועדה. מה אני צריך לברך? אני פה משחק, אני בודק, אני פרשן פוליטי, אני מפרש את המערכ, את העניינים הפוליטיים. אני לא צריך לברך או לא לברך. אני רוצה לבדוק שכשאין חזון, כן, במקום לעצב את העתיד, אז הממשלה הזו משכתבת ומנסה לשכתב את העבר. בהימנעות הזו של לשכתב? בין... למה לשכתב? לבדוק, לבדוק דברים. יש דברים שנשארו סתומים. תראה, למה? יש דברים שנשארו לא בדוקים. ועדות חקירה בדרך... ועדות חקירה בדרך כן. כלל בודקות את המעשים של, של הממשלה שלהם, שיקימו עוד ועוד ועדות. בנושא הזה הם נסים... כמה יש עכשיו? שלוש, להזיז... נכון? עכשיו יש שלוש. בוא נגיד שיקימו ועדת חקירה על המימד החמישי. יש מירון, יש הכלא, ויש עכשיו הכל, המצוללות. נכון? הכל, שלוש. הכל אחורה. בוא, תכף נדבר על עוד ועדת חקירה שצריכה... לא, אי אפשר לבדוק קדימה. לא, לא, אפשר לבדוק על המעשים של הממשלה. תראה, בוועדת החקירה של הפגסוס, תכף נדבר את העניין הזה. נגיע על זה, נגיע רגע, לא נגיע מאוחר, נגיע, תדאג. אבל שנייה אחד, מחיר הצוללות עלה בעקבות ההתנגדות הזו שכל כך מתהדר בה יאיר לפיד ובני גנץ, מחיר הצוללות עלה במיליארדי שקלים. בגלל הגרמנים. מה? בגלל הגרמנים זה עלה. לא, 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 בגלל... הם לא חתמו על החוזה, הם חיכו. בגלל התחייה. בגלל התחייה, הרי מה קרה? לא, לא, לא... הם גם דחו, הם גם דחו הגרמנים. גם הגרמנים דחו את זה. ירון, מי שדחה את זה, זה המאבק הפוליטי במדינת ישראל, הוא שדחה את זה, והוא גאלה לנו מיליארדי שקלים. עכשיו תראה, בוא נשים את העובדות בצורה מדויקת, בצורה הכי ברורה שבעולם. האם הוועדה הזו גם תבדוק את ה... את המחיר של העניין, את המחיר של הצוללות, את העלייה שלהם. יבדקו הכל, ברור, יבדקו הכל. שאתה מדבר על הגרמנים, הגרמנים עיכבו את זה, עכשיו אמרת את זה, הגרמנים עיכבו את זה בגלל הרחש בחש שעלה במדינת ישראל, בגלל הבדיקות בישראל, ובנט נמנע ראש ממשלה בלי דעה, בלי דעה, למה? כי הייתה לו דעה קודם, הייתה לו דעה קודם נגד העניין הזה. חולק שהגרמנים ראו משהו שלא מצא חן ביניהם, ולכן עיכבו את זה, עיכבו את זה. הגיעה ממשלה עכשיו, וחתמו. לא, לא, לא. למה לא, לא, לא? לחלוטין לא. בגלל הרחש בחש במדינת ישראל, אנחנו משלמים את המחיר. אבל יש סיבה לרחש בחש הזה. ירון, ירון, זו ועדה פוליטית. ירון, זו ועדה פוליטית. אם היא תמצא אמת, אז יהיה לה השלכות פוליטיות, ברור, אבל אם היא תמצא את האמת, זה שווה את זה. ירון, זו ועדה פוליטית. כשיאיר לפיד כבר קובע שהיו קומבינות, הוא כבר קבע שיש קומבינות. אלקין שהתנגד בעבר, בנט שהתנגד, לדעתו ליברמן, יש קומבינה, בשביל זה הוא מקים שני... ועדה שתבדוק, יכול להיות שהיא תגיד לו, אתה טועה אדון לפיד, אין קומבינה. זה לשכתב את ההיסטוריה לא. בצורה ברורה. עכשיו, לשכתב את ההיסטוריה בצורה זה ברורה. זה להקים ועדה שתבדוק מה ההיסטוריה, מה ההיסטוריה האמיתית. זה הוועדה תעשה, היא לא תשכתב. תראה, בוא נגיד רק שנייה אחד, אין כתבי אישום בעניין הצוללות, כן? זה היועץ המשפטי קבע אחד, אז... למה, יש משפט לקבל, יש כמה אנשים עומדו למשפט על זה, לא? לא בעניין הצוללות, תראה, אם יש אנשים שסרחו בדרך, זה לא הקומבינה של הצוללות. עכשיו, זו ועדה פוליטית, אתה לא יכול לקחת את זה כשההצבעות הן פוליטיות, כשימינה מחלקת את ההצבעה שלה, אחד בעד, אחד נגד, אחד נמנע, כשהוועדה הופכת להיות בעצם קומבינה לשכתב את ההיסטוריה. רגע, הזכרת את זה, אני חייב לקפוץ, אני חייב לקפוץ את זה. הוועדה הזו קמה, אני אתן לי לתאר לך, ישיבה בלשכת בנט. ועדת חקירה ממלכתית, שמה זה לא פוליטי? כי זה נכון, כי זה נכון לעכשיו, מה זה קשור לעניין פוליטי? יש פה, זה גילוי שעלה עכשיו בימים האלה, תכף נדבר על ועדת החקירה הזו, אבל בוא נגמור, תן לי לתאר לך,
תן לי לתאר לך, קודם כל שדיברת על העניינים של מי הגישו לו כתבי אישום, צ'ייני זוכה מהכל, כן? להזכירך, צ'ייני זוכה, זיכו אותו, ששמו אותו שם על המוקד, גלגלו אותו כמו איזה שווארמה בגריל. בסדר, ואחרים שעומדים למשפט, יש כאלה שכן עומדים. אבל בוא נגיד, לא, אתה בוחר את צ'ייני, נכון? צ'ייני לא עומד, נכון? אז אני לא בוחר כלום, אני לא בוחר כלום. אני רוצה לתאר לך ישיבה בלשכת בנט בשבוע שעבר ביום חמישי, כשהיה דיון על כך שהולך להיות עסקת טיעון. בישיבה יושבים טל גנצבי. רגע, קפצנו מהצוללות לעסקת טיעון? זה אני מדבר על הצוללות. אוקיי. לא, אמרת עסקת טיעון, אוקיי. אז אני מסביר, כשהיה איזה תכונה שהולך להיות עסקת טיעון, ישבו טל גנצבי, שמרית מאיר, שלום שלמה, נציגו של יאיר לפיד, בלשכת ראש הממשלה, נפתלי בנט, ותקסו עצה, מה הולך לקרות אם הולך להיות פה עסקת טיעון התרסקת, באותה ישיבה, תקן אותי, ואם לשכת בנט רוצים להתווכח, או אפילו לתבוע, רוצים תגובה, אנחנו רוצים תגובה כמובן. תגובה על כך, באותה ישיבה מקבל נפתלי בנט בחמישי בלילה, בארבעת אנשים, דרך אגב הם לא נתנו לילד שקד להיכנס לישיבה הזו, היא ביקשה להיכנס לישיבה הזו, תגיד לי איך אני יודע, ראיתי אס-אמסים וחלופת אס-אמסים. רגע, מה הוחלט באותה ישיבה לפי שיטתך? הוחלט שמה לתת אוקיי, להעלות את זה, זה היה לא יום ראשון, לפני יום ראשון שעבר, יום חמישי. וזה בגלל מה? וזה בגלל, תסביר? בגלל שעסקת הטיעון עמדה על הפרק, ועסקת הטיעון נתנה להם תחושה שהולך להיות פה פיצוץ של הממשלה, העבירו חרב מתהפכת לבנימין נתניהו, נפתלי בנט שנמנע חצי שנה, נתן אוקיי להעלות את זה, להעלות טוב, את אנחנו את כמובן את רוצים תגובה, מבקשים תגובה לעניין הזה. אז אני נותן לך את את הסיפור הזה, זו ממשלת ועדות החקירה, זו ממשלה שמשכתבת היסטוריה, במקום לפעול, משכתבת היסטוריה. בוא נתקדם לנושא שרצית להזכיר קודם, בוא. הייתה טענה שהזמינו שלוש צוללות מיותרות. אז אם הזמינו שלוש, זאת הייתה הטענה של יאיר לפיד אז, של בני גנץ, עכשיו קנו את אותם שלוש צוללות במיליארדי שקלים יותר טובים. זה מזכיר משטרים סובייטיים של טיהורים. בוא נתקדם לפרשת ומי NSO. שחושב אחרת, NSO. אחרי שהעלית את, את הסימני שאלה, נתתי לך את התשובות אליהם אחד לאחד, אחד לאחד. בסדר. אחד לאחד.